אחד מהגדולים ביותר שהיה, זה היה רבי חיינה בן דוסה, היו מכנים אותו איש אמת. האור שלו והקדושה שלו, שזכה לדרגות ומעלות שלא היו כאלו, שכל העולם היו ניזונים בשביל חנינה בני. ובכל מקום שהיה הולך רבי חיינה בן דוסה, היה השם ברוך הוא משגיח עליו בהשגחה פרטית ומדוקדקת, והיה דבק בהשם ברוך הוא, שלא מצינו כאלו קדושים שזכו להגיע לדרגות כאלו מעלות, ששידד את הטבע לגמרי, שכל העולם היה ניזון בזכותו, שהגיע לדרגות כאלו ומעלות עצומות לאין שיעור. מרוב הכוח של רבי חיינה בן דוסה לשדד את הטבע, הקדוש ברוך הוא שומע לו, וכל מה שיעשה רבי חנינה, הקדוש ברוך הוא מצליח בידו, ומתגלגלים מן השמיים ניסים ונפלאות ואותות ומופתים, שכל מה שהוא עושה הקדוש ברוך הוא מצליח בידו.